פרשת בו מוכרת לנו מדברי רש"י בתחילת חומש בראשית. אומר רש"י, לא הייתה התורה צריכה להתחיל אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. פירוש הדבר שהתורה הקדושה, כמו שמבאר המהר"ל בגור אריה, תורה זה מלשון הוראה. התורה זה ספר הוראות, וההוראות הראשונות שניתנו לעם ישראל זה בפרשת בו. המצווה הראשונה, החודש הזה לכם ראש חודשים. פרשת השבוע היא פרשה שבה התורה מתחילה לצוות אותנו במצוות. אמנם גם בספר בראשית ישנם שלוש מצוות, אבל אלה מצוות שמשה רבינו חזר וביאר אותם. פרשת מילה מופיעה בפרשת שמיני, כי אצלנו התורה זה רק מה שמשה רבינו לימד אותנו, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. והמצוות הראשונות שהתורה כותבת שמשה רבינו ציווה אותנו זה מצוות קידוש החודש, היא הראשונה. בפרשה זו ישנם 20 מצוות, 9 מצוות עשה ו-11 מצוות לא תעשה. המצווה הראשונה, קידוש החודש, ומכאן עוסקת התורה במצוות שקשורות לענייני הפסח, הן בפסח מצרים והן בפסח דורות. הכוונה, ישנם מצוות שמיוחדות אך ורק למצרים. לשים דם על המשקוף ועל שתי המזוזות זה רק בפסח מצרים, זה לא בפסח דורות. וישנם מצוות שהן לפסח דורות, מצוות אכילת מצה, השבתת חמץ, מצוות איסור אכילת הפסח כשהונה וכשהוא מבושל אך ורק צלי אש. אז ממילא רוב המצוות בפרשה מתוך ה-20, רובם ככולם עוסקים בעניינים הקשורים ליציאת מצרים ולליל הסדר. 20 המצוות מסתיימות בשתי מצוות. מצווה אחת היא מצוות קדושת פטר חמור ומצוות פדיון פטר חמור. אומרת התורה, כל הבכורות קדושים, בכור אדם הוא קדוש, בכור בהמה קדוש. החריג מבין הבהמות שהוא קדוש מן הבהמות הטמאות זה אך ורק החמור. ולכן למי שנולד פטר חמור צריך לבדות אותו בשה, ואם לא תבדה, אומרת התורה, וערבתו. אם אתה לא פודה אותו צריך לערוף אותו. למה דווקא מן העורף? אני לא נכנס כרגע. הנושא של פטר חמור הוא נושא מאוד מאוד רחב, אבל היות וכבר עסקנו בו לפני 7 או 8 שנים, עסקנו בו בסדרה של שיעורים על החמורים, וכבר עסקנו בזה כמה וכמה פינות מכמה וכמה זוויות, אני לא רוצה לחזור על דברים שכבר עסקנו, כי עדיין לא חל חובת חוק ההתיישנות. לאחר 7 שנים אפשר לחזור על דברים, אז בכל אופן עדיין לא חל 7 שנים, אז היום אנחנו נעסוק בנושא אחר, אגם שיש כמה וכמה נושאים שאפשר להוסיף על מה שדיברנו. אני רוצה היום בעזרת השם לעסוק במצווה שמנויה בפרשה ואיננה מנויה במונה המצוות בפרשה. החינוך, כשהוא מונה 20 מצוות, הוא מתחיל מהחודש הזה לכם ראש חודשים, הוא מסיים בפטר חמור וערבתו. אלה המצוות האחרונות, סך הכל 11 לא תעשה ו-9 עשה, 20 מצוות. אבל ישנה מצווה בפרשה, אמנם היא לא כתובה במונה המצוות, אבל היא מצווה שמונה המצוות מונים אותה בפרשת ואתחנן. המצווה שאנחנו רוצים לעסוק בה היום היא מצווה שאנחנו, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, מקיימים אותה בכל יום. בסייעתא דשמיא אנחנו מניחים תפילין
בתפילת שחרית אנחנו זוכים להניח תפילין, וזו המצווה שנמצאת בסוף הפרשה בתוך שתי פרשיות שאמר לנו משה רבינו, קדש והיה כי יביאך. שם בסוף הפרשה אומרת התורה, והיה לך לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך, ובפרשת והיה כי יביאך נאמר והיה לאות על ידך ולתותפות בין עיניך. מה ההבדל בין זיכרון לבין תותפות? לא זה הזמן להסביר, לבאר, אבל בכל אופן אלה הדברים שנאמר בשני הפרשיות הללו. התורה מביאה עוד פעמיים את מצוות הנחת תפילין בחומש דברים, בפרשת שמע ופרשת והיה עם שמוע, פרשת עקב ופרשת ואתחנן. בשתי המקומות האלה התורה חוזרת על מצוות הנחת התפילין, שם הופיע וקשרתם לאות על ידיך ולתותפות בין עיניך, פרשת והיה עם שמוע וקשרתם אותם לאות על ידכם והיו לתותפות בין עיניכם. הסדר של הפרשיות קדש והיה כי יביאך, שמע והיה עם שמוע, עומדים עליהם רבותינו הרמב"ן, רש"י, הוא סדר מאוד פשוט ומאוד ברור. לאחר שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מארץ מצרים, הוא פדה אותנו מבית עבדים ולקח אותנו לא לעם, עכשיו הוא יכול לצוות אותנו בעניינים של שמירת המצוות. אז אחרי שיש לך קדש והיה כי יביאך, לאחר מכן הוא יכול לתת לך הוראות מה לעשות, כי הוא פדה אותך ממצרים, מבית עבדים, הוציא אותך מלהיות עבדי פרעה, הציל אותך ממכת בכורות, ממילא אתה יכול עכשיו להבין למה הוא מצווה אותך בשמירת המצוות. אומר רש"י הקדוש בתחילת פרשת יתרו בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, אומר שם רש"י, על מנת כן, למה הכנסתי אותך למצרים והוצאתי אותך ממצרים? כדי שתהיה עבד שלי, ולכן זו הסיבה של אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, כדאי היא ההוצאה, אומר רש"י, שתהיו משועבדים לי. אלה הדברים כפשוטם. לכן מופיעות שתי הפרשיות הראשונות שעוסקות ביציאת מצרים, ושתי הפרשות האחרונות שלא מוזכר בהן בכלל יציאת מצרים. רק אחרי שאתה מדבר על יציאת מצרים, שזה קדש, ואתה מדבר על מכת בכורות שנמצא בוויה כי יביאך, אומרת התורה, שמע, תקבל את עצמך עליי, תקבל אותי למלך עליך, זה עניין שמע, קבלת עול מלכות שמיים, ואחרי זה באה פרשת והיה עם שמוע, זה קבלת עול מצוות. אז מילא הסדר של קדש והיה כי יביאך, שמע והיה עם שמוע, הסדר מאוד ברור. היינו היום רוצים לעמוד על כמה וכמה יסודות בענייני התפילין. בראש ובראשונה כל אחד חושב מתי הניחו בני ישראל את התפילין לראשונה. פרשת השבוע הם נצטוו על תפילין, אבל מתי הניחו את התפילין פעם ראשונה? לכאורה על פי הדברים שמסתברים בשכל זה היה כשהגיעו למדבר לאחר מעמד הר סיני, או שהניחו רק שתי פרשיות, קדש והיה כי יביאך, משום ששמע והיה עם שמוע נאמר רק בחומש דברים, בחומש דברים נאמר על ידי משה רבינו רק מראש חודש שבט ועד יום מותו. אלה הדברים אשר דיבר משה. מתי הוא דיבר? באחד לחודש בחודש האחד לחודש האחד עשר, הוא חודש שבט. אז משה רבינו התחיל לבאר את התורה במשך 37 ימים, ושם בחומש הזה נאמרה פרשת שמע והיה עם שמוע. אז ייתכן שבמשך אותם 40 שנה עם ישראל הניחו תפילין רק עם שתי פרשיות, כי עדיין שמע והיה עם שמוע לא נאמר להם. או שאם ניקח את דברי הגמרא במסכת חגיגה, שאומרת הגמרא לשיטת רבי עקיבא, כל תרי"ג מצוות נאמרו כללותיהם ופרטותיהם בסיני, דהיינו בשעה שעם ישראל היה צמוד להר סיני, אז יכול להיות שכבר שם נאמר להם שמע והיה עם שמוע, ויכלו להניח תפילין עם ארבע פרשיות.
אבל מצאתי מציאה בספר שנקרא אוצר התפילות. הספר הזה, אוצר התפילות, זה ביור על התפילה, שתי כרכים על התפילה. ויש שם ביור ממפרשי המדרשים, עץ יוסף, ענף יוסף, כל מפרשי המדרשים. ושם יש פיוט שאומרים אותו האשכנזים בשעת ההקפות. בשעה שהם עושים הקפות בחג הסוכות, בכל יום מימי חג הסוכות יש לו את היום שלו. אבן שתייה, יש אל המושעות, כל יום יש לו את הפיוט שלו. אבל יש פיוט אחד שגומרים לעשות את ההקפה, אומרים אותו בכל יום, אותו פיוט. כהושעת אלים בלוד אימך. זה הפיוט שמסיים את סדר ההקפות. בפיוט הזה ישנו קטע קצר מאוד. אומר הפייטן, יקרחה אימם מעבירים. מה פירוש הדבר יקרחה אימם מעבירים? אומר הספר הזה באחד המבארים שלו בספר אוצר התפילות, ומצאתי בשם רבי יהושע לייב דיסקין, שתכף אחר שגמרו ישראל לאכול פסחיהם, ליל הסדר, אחרי שעם ישראל גמר לאכול את הפסח, הפסח הזה זה לא כמו ליל הסדר אצלנו, שיש מרור ויש חרוסת ויש סיפור יציאת מצרים. אצלהם לא היה לא מרור ולא חרוסת, היה להם מרור 86 שנה, אז הם לא צריכים לאכול חסה, הם מכירים את זה. סיפור יציאת מצרים גם אין להם, הם מכירים את הסיפור הזה בעל פה, אז מה יש להם לספר? אז הם אלה אכלו חתיכה מהקורבן פסח ואכלו מהמצות וזהו, נגמר ליל הסדר. מה עשו בינתיים? אומר המהריל דיסקין, ונשאר להם זמן רב עד שעת יציאתם, עד שהם יצאו נשאר להם הרבה זמן. אמר להם משה פרשת קדש לי כל בכור, משה רבינו אמר להם את הפרשה הזאת והזהירם על מצוות תפילין. משה רבינו אמר להם את זה בליל הסדר, והיה לאות על ידך ולתוטפות בין עיניך. והם הלכו מיד, עם ישראל שמע את המצווה, ועשו להם תפילין מאורות הפסחים ומגידיהם. לקחו את האורות של הפסח ועשו מזה תפילין. כמובן שזה לא היה מרובה, כי מרובה זה הלכה למשה מסיני, עדיין לא ניתן לנו סיני, אז אין ריבוע. כתבו פרשיות, פרשת קדש, כתבו מה שמשה רבינו אמר, קיפלו את זה, קשרו את זה על הראש, בלי ריבוע, בלי מעברת, איזה רצועות, אני לא יודע. ולכן היו מחותרים בתפיליהם כל זמן מצוותם. וזה שהמרפייטן יקרחה עמם מעבירים, שעם ישראל עבר את ים סוף, הוא עבר עם התפילין הללו. למה? איפה אתה מוצא את זה? תפילין נקראים בשם יקר. איפה אנחנו יודעים? בעזרת השם, עוד חודשיים וחצי יהיה לנו פורים. בפורים כתוב, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. אומרת הגמרא מסכת מגילה, ויקר זה תפילין. אם ככה יוצא, שאומר יקרך עמם מעבירים, עם ישראל הוציא אותם ממצרים ועבר את ים סוף ביחד עם התפילין. אלה הדברים שאומר המהריל דיסקין, דבר נפלא ביותר. גם וגם. הוא אומר בראשיהם, אני חושב, זה המילים שלו. אבל בכל אופן, הוא כותב, ומאז והלאה היו הולכים מחותרים בתפיליהם. בתפיליהם הכוונה, שהלכו עם שני זוגות תפילין, של יד ושל ראש. טוב, רבותיי, הבאנו את הנחת התפילין הראשונה. אני רוצה לשאול שאלה. והערב הזה קודם כל יהיה לנו הרבה שאלות עד שנגיע אל התשובה. כאשר הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה בהר סיני, הוא נתן לנו עשרת הדיברות, ולאחר מכן במשך כמעט שנה שלמה היו עם ישראל למעגלות הר סיני ושמעו מפי משה רבינו כל יום עוד הלכות ועוד הלכות, והגמרא מסכת עירובין מביאה סדר משנה כיצד, איך משה רבינו לימד אותם. כאשר אתה מוצא שנאמרה הלכה
או נאמר דין לפני מתן תורה, מיד שואלים חז"ל למה? מה המהירות הזאת? איפה זה נמצא בעיקר? בפרשת שבוע הבא. פרשת שבוע הבא, פרשת בשלח, אחרי שהם הגיעו למראה, נאמר בתורה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסה הוא. אומרים חז"ל, רש"י מביא את הדברים, עם ישראל קיבל במראה 7 מצוות בני נוח ועוד 4 מצוות. שבת, דינים, כיבוד אב ואם, פרה אדומה. נו, מיד שואלים כל המפרשים, מה דחוף? מה היה הדחיפות לתת להם במראה 4 מצוות? 7 מצוות בני נוח הם כבר מכירים. יש כאן 4 מצוות חדשות שהם קיבלו. שבת כבר קיימו במצרים. משה רבינו בחר להם את יום השבת, והם היו עוסקים במצרים, מגילות מגילות, כמו שכתוב בחז"ל. על זה אנחנו אומרים, ישמח משה במתנת חלקו, זה שבת. דינים נמצא כבר ב7 מצוות בני נוח. אז זה חלק מה7 מצוות בני נוח. יש לך גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים. אז יש לך את זה ב7 מצוות בני נוח, אז מה חידשת? חוץ מזה, יש לך את העניין של כיבוד אב ואם. מה כיבוד אב ואם דחוף עכשיו, עוד שבועיים קבלת התורה, אז יקבלו את התורה, דיברה החמישית, כיבוד אב ואם. מה דחוף עכשיו לצוות אותם על כיבוד אב ואם, שעוד שבועיים בעשרת הדיברות מופיע הדיברה הזאת. פרה אדומה, אם תבוא כל פרה אדומה זה תבוא האם ותקנח צועת בנה, עדיין לא היה פרה, עדיין לא היה עגל, אז מה אתה צריך פרה אדומה? מה זה המצוות האלה? נו, כל המפרשים, כל אחד מנסה לומר את דברו, אני אומר את פשוטם של דברים. אומרים רבותינו, יש מושג של פרומו, היום מבינים את זה הרבה יותר טוב. יש דבר שנותנים דבר בקטנה לפני שנותנים את המופע הגדול, אז נותנים מה שנקרא בקטנה. התורה מחולקת לשלושה חלקים. יש לנו חלק אחד שנקרא עדויות, יש חלק אחד שנקרא משפטים, ויש חלק אחד שנקרא חוקים. התורה מחולקת לשלושה חלקים. שבת זה עדויות, פסח זה עדויות. אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. אנחנו מעידים כי בששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. זה עדויות. יש מצוות שהם משפטים, שהשכל האנושי מבין אותם. וזה מצוות כיבוד אב ואם. זה מצווה שכלית הגיונית. למרות שזה לא כל כך שכלי, אבל זה נקרא מצווה שכלית. המצווה האחרונה היא חוק. מה זה חוק? חוק זה פרה אדומה. בחר הקדוש ברוך הוא 3 סוגי מצוות, שהם מה שנקרא התורה בקטן, כי התורה מחולקת לתרי"ג מצוות שמחולקות לעדויות, למשפטים ולחוקים. אז נתן הקדוש ברוך הוא במראה 3 מצוות, תגיד רבותיי, זה התורה, זה המהות של התורה, אלה מצוות התורה. עכשיו אתה הולך לקבל עוד ועוד, אבל מחולקים בקטגוריה הזאת. אבל כל אחד שואל את עצמו, בשביל מה צריך לצוות על תפילין? מה התפילין כל כך חשוב? שבמצרים, ועל פי המהר"ל דיסקין, בליל הסדר מצווים אותך להניח תפילין. הרי בין כך, עד שלא יגיעו למדבר, אז אם על פי המהר"ל דיסקין שעשו את זה מיד, אז מובן, מיד לקחו את אורות הפסח וקשרו. אבל שלא כמהר"ל דיסקין, נשאלת השאלה, מה דחוף עכשיו לצוות על תפילין? יגיעו למדבר, יעשו תפילין. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול, הגם שזה גזירת הכתוב, אבל אור החיים הקדוש שואל את השאלה, ונצטרף לשאלה שלו. אומרת התורה, בפרשת והיה כי הביאך, אומרת התורה, והיה לאות על ידך. אז בקדש כתוב ידך, י' ד' כ' סופית, ואילו בהיה כי הביאך כתוב י' ד' כ' ה'. אומרת הגמרא במסכת מנחות דף ל"ז, אומרת הגמרא, ידך זו היד הכהה. מניחים את התפילין על היד הכהה. אז מי שכותב בימין מניח תפילין בשמאל, מי ששמאלי מניח תפילין בימין. שואל האור החיים הקדוש, למה? מדוע לא בחר השם ביד ימין לעשות בו המצווה? כי היד המשובחת ביותר. הרי אתה יודע שהכהן כשהוא שוחט, שוחט בימין.
כשהשוחט מזה, הוא מזה בימין. כשאתה צריך לברך על איזה יד, על מי אתה שם את יד ימין? על הבחור. אז מה כאן פתאום בחרו לך את התפילין, מניחים ביד שמאל, שואל אור החיים הקדוש. הגם שזה גזירת הכתוב, אבל הוא שואל למה. שאלה נוספת שואל הכלי יקר. הגמרא אומרת שהנחת תפילין קודם של יד ואחר כך של ראש. שנאמר, וקשרתם לאות על ידיך והיו לתוטפות בין עיניך. אז הסדר קודם של יד ולאחר מכן של ראש. כשהוא חולץ, אומרת הגמרא, חולץ של ראש תחילה ואחר כך של יד. כשהוא מוריד את התפילין, הוא חולץ אותם. קודם הוא מוריד את התפילין של ראש ולאחר מכן של יד. מאיפה לומדים את זה? אמר רבא, אמר רבונה, כתוב בתורה והיו לתוטפות בין עיניך, כל זמן שהם בין עיניך יהיו שתיים. דורשת התורה, כל זמן שהתפילין הם בין העיניים שלך, הם צריכים להיות שתיים. שואל הכלי יקר, למה? גזירת הכתוב, אבל הוא שואל למה? למה צריך שהם יהיו שתיים? שאלתו של הכלי יקר. אני רוצה להביא ירושלמי, פלא מופלא. ירושלמי שמופיע בסנהדרין, פרק ו' הלכה ו', מופיע מעין זה בחגיגה, מעין הסיפור הזה, אבל משהו אחר. הירושלמי מספר מעשה בשני תלמידים שלמדו יחד באשקלון. שניהם צדיקים, למדו יחד, אכלו יחד, ישנו יחד, הכירו אחד את השני, מה שנקרא דוך אין דוך. הכירו כל אחד ב-24 שעות ביממה, מכירים את הבן אדם. אחד התלמידים, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, הסתלק מן העולם בפתע פתאום. קיפל שפעת והסתלק מהעולם פתאום. החבר שלו היה שבור ורצוץ. אמר שמא חס וחלילה זה אין תוכו כברו. אולי אצלי שיחק אותה שהוא צדיק גדול, אבל אם לקחו אותו כל כך מהר, מי יודע? אולי מאחורי הקיר, אולי מי יודע מה הוא עשה? הוא היה שבור נורא. אומר המדרש, אומר הירושלמי, וכשנערכה ההלוויה, הייתה באותו יום הלוויה נוספת של המוכס של העיר. המוכס זה היה אחראי על מס הכנסה, רשע, אומר הירושלמי, היה אדם רשע. וכל העיר ביטלו ממלכתם והלכו לגמול חסד ללוות את אותו תלמיד חכם שנפטר. היה מודעה מטעם הבדץ שיש איסור עשיית מלאכה בשעת הלוויה וכולם הולכים להלוויה. נו, כל העיר, לא כתוב בירושלמי כמה, אבל תושבי אשקלון, כנראה אשקלון הייתה עיר גדולה. בקיצור, הגיעו להלוויה אלפים. כשהגיעו לבית העלמין, משום מה, הוא לא כותב מה הסיבה, נתחלפו המיטות. או שיצאו משני חדרי התארה בו זמנית והוציאו את שניהם שם לרחבה והתחלפו המיטות. החבר אמר, זה לא המיטה של החבר שלי, זה המיטה של המוחס. אמרו, לעזוב אותך, מה אתה מבלט המוח? חבר'ה קדישה אמרו, זה. נו, מה קרה? אותם אלפים שבאו ללוות את התלמיד חכם ליוו את המוחס, ואילו את התלמיד חכם ליוו אותו נציגי מס הכנסה. את המוחס. בקיצור, לוויה משונה, המוחס מובא להלוויה, אלפים מלווים אותו, ואותו תלמיד חכם מלווים אותו. אנשי מס הכנסה, 50 איש, שמים על הקבר שלו שני זרים, אחד מטעם מס הכנסה, אחד מטעם משרד האוצר. בקיצור, זהו. ועד העובדים, קיצור, זהו. התלמיד הזה, החבר שלו, היה שבור ורצוץ. לא רק שמת, הוא אומר, איזה ביזיונות, השם ירחם. ותראה המוחס הזה, כל החיים שלו משין, רשע גם הוא, וזה זוכה ללוויה שאלפים מלווים אותו. בלילה, אומר הירושלמי, הגיע אליו החבר שלו, והראה לו בחלום את המקום שבו הוא נמצא בגן עדן. אמר לו, תראה איך אני מתענג בגן עדן, בגן שכולו טוב. והראה לו את המוחס, איך שהוא נידון בייסורים.
הראה לו, אתה רואה איפה אני נמצא, אתה רואה איפה המוחס נמצא, תירגע, הכל בסדר. באותו לילה, לא חיכה חצי שנה, התלמיד לא נרדם, התהפך, נרדם, הגיע, אומר, אדוני, הכל בסדר, אל תשאל שאלות. שאל אותו החבר שלו, אומר, תגיד, למה, מה החליפין האלה? אמר לו, אין לי שום עבירה, השתלקתי מהעולם, לא היה בי שום חטא. איזה תלמיד. אלא חטא אחד בלבד, שפעם החלפתי והנחתי תפילין של ראש לפני של יד. פעם אחת הוצאתי מהשקית את התפילין של ראש ושמתי אותה על הראש כשהתפילין של יד היו לפניי. נו, אז כנראה שהסיבה שעשו לו החלפה של המיטה, בגלל שהוא החליף את התפילין. אומר, נו, אם זה קבעו לך משמיים, קבעו. אבל תסביר לי, אומר, מה פתאום המוחס זכה לכזה לוויה גדולה? אמר לו, הוא רשע מרושע, לא היה בו שום מצווה אחת. מצווה אחת הייתה לו. מה? שפעם אחת עשה סעודה לשר. פעם אחת הגיע שר האוצר למחוז שלו, והייתי שהוא מגיע ביום שלישי למחוז דן, ועושה לו קבלת פנים, שהמחלקים תעודת הוקרה, נו, איפה ייקח את השר? אז עושים סיור במשרדי מס הכנסה, במשרדי מע"מ, ואחרי זה לוקחים אותו לכתר הרימון, לארוחת צהריים. הזמין 200 מנות למוזמנים בכתר הרימון. בינתיים, באותו יום שלישי, הודיעו לשר האוצר שיש ישיבה דחופה בממשלה והוא חייב להשתתף בה, כי זה השלכות רוחביות על כל המשק, אז הוא צריך להיות שם, גם הוא, גם סגן השר, גם נערי האוצר וגם זעתותי האוצר, כולם צריכים להיות שם, כולל נציב מס הכנסה העליון והתחתון, כולם צריכים להיות שם. נו, כל הגוורדיה הכי בכירה, כולם היו בישיבת הממשלה. הודיעו לך, הוא מתנצלים מאוד, אבל מה לעשות, ישיבה דחופה. הוא אמר, ככה, אם אף אחד לא בא, אני מבטל את זה. מיטל, מצלצל לכתר הרימון, אומר, האירוע מבוטל, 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 אבל הצ'ק לא מבוטל. אנחנו מפקידים את הצ'ק, אתה יכול לבוא לקחת את האוכל. אמר, ככה, אין בעיה, תשאירו את האוכל. הגיע לבסטף של פה בפינה. ואמר להם, רבותיי, כל העניים, כמה יש לכם פה? 200 ביום. עליי על חשבוני, תעלו אותם על אוטובוס של דרכי נועם, ישר בבקשה, כתר הרימון. לקחו אותם לכתר הרימון, הושיבו אותם ליד שולחנות, בן פורת יוסף, אכלו. וזו הייתה המצווה היחידה שהייתה לו. אז לכן שילמו לו הזה כאן בעולם הזה, עשו לו כבוד גדול, הלכו אחריו וקברו אותו בחלקת הרבנים, וברוך השם, בזה הוא קיבל את שכרו כאן בעולם הזה. ללמד אותנו עד כמה חמור החלפת התפילין ולבישתו של תפילין של ראש לפני של יד. מה הדין בהסרה? כשמורידים את התפילין, מסירים אותם, חולצים קודם של ראש ואחרי זה של יד. שואל הכלי יקר, למה? שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול על הכיוון הזה. ידוע לכולם שבתפילין של ראש ישנם 4 פרשיות נפרדות, ומניחים אותם ב4 בתים נפרדים בתוך התפילין של ראש. אפשר לראות את זה בחריצים מבחוץ. בתפילין של יד ישנם 4 פרשיות בבית אחד מחוברות. גם אם אחת מהן נפסלה, הכוונה במקום שאפשר לתקן, כגון שהפסול היה בבעיה עם שמוע, וכתבו את הפרשייה מחדש, אז מדביקים לשמה, מדביקים והיה עם שמוע, כך נאמר בהלכה, וצריך להודיע לבן אדם שאתה נותן לו את התפילין, שהתפילין שלו בשל יד הם תפילין מדובקות. יש דברים כאלה, זה קצת יותר זול, כי זה לא בשיא הידוע. שואל הגאון מווילנה, שואל הארי הקדוש, מה סדר החלוקה הזאת של 4 בתים בשל ראש ו4 פרשיות בשל יד בפרשייה אחת? היינו רוצים לשאול עוד שאלה אחת ברשותכם. ידוע לכל מי שמניח תפילין שבתפילין של ראש בצד ימין של התפילין יש לנו שין עם 3 ראשים ובצד שמאל יש לנו שין עם 4 ראשים.
אין שין כזאת ארבע ראשים. אנחנו לא מכירים בשום מקום שין כזאת. שין שנסתבינו בהלכה למשה מסיני לחקוק על התפילין. מה זה? מה פשר דבר? שני שינים. אומרים רבותינו, המטרה היא ליצור שין אחת של שלוש ראשים והשנייה של ארבע. מה יש בזה? אז ידוע, יש כאלה שאומרים שזה כנגד שלושת האבות וארבעת האימהות. יש כאלה שאומרים שזה כנגד שבט גד. למי שזוכר, נתנו שיעור לפני כמה שנים בחודש אלול, ושם ביארנו ששבט גד לא היו שכים בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אומר הגאון מווילנה בביורו בפרשת וזאת הברכה בקול אליהו, אומר הגאון מווילנה, היות והם לא היו שכים בתפילין של יד לתפילין של ראש, הם קיבלו כוח מיוחד להרוג את האויבים שלהם מהיד אל הראש, שנאמר בטרף זרוע אף קודקוד. הלחסון לא מלמעלה למטה, זה אפילו דעש יכולים לעשות. אנחנו מדברים מלמטה למעלה, בטרף זרוע אף קודקוד. זה כוח עצום. אומר הגאון מווילנה, הכוח הזה ניתן להם משום שהם היו שומרים שלא לסוח ולא לדבר בין של יד ושל ראש. וידוע לכולם שמי ששח בין תפילין של יד ותפילין של ראש, אומרת הגמרא מסכת סוטה, הוא חוזר מערכי המלחמה. אז אמר לזה המעלה של שבט גד. אז גד מורכבת משתי אותיות, ג' וד'. ג' זה שלוש וד' זה ארבע. אז השין אחת של שלוש זה כנגד האות ג' והשין השנייה של ארבע כנגד האות ד'. אנחנו רוצים ללכת קצת יותר עמוק. מי ששם לב, התפילין סובבים אותנו בשינים וסובבים אותנו בשביעיות. סובבים אותנו בשינים משני צדדים, שין בצד אחד ושין בצד השנייה. יש כאלה שגם על הזרוע עושים את האות שין. אני לא יודע, אבל ראיתי כמה מנהגים כאלה, לא יודע מה המקור, אבל יש שנוהגים ככה. רוב הציבור עושה את השין על היד, או בצורה כזאת או הפוך, כל אחד בצורת הקשירה שלו, בין מי שמגלגל פנימה או מגלגל החוצה, אבל עושה על היד, עושה שין. אז יש לנו שין אחד בצד שמאל, שין אחד בצד ימין, ויש לנו גם שין אחד על היד. יש לנו שביעיות, יש לנו שבע קווים בראש, שלוש בשין אחת, ארבע בשנייה זה שבע. יש לנו שבע בשבע כריכות שקורחים על הזרוע. על הזרוע מסובבים את התפילין שבע פעמים. בפרשיות שנמצאים בתוך התפילין, בתפילין של יד, התפילין כתובות בשבע שורות. בתפילין של ראש הן כתובות בארבע שורות. אז אנחנו רואים שאנחנו מוקפים בשביעיות. שבע שורות, שבע כריכות, ובתפילין של ראש יש לנו שלוש וארבע, ביחד זה שבע. טוב, אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. ביד לא עושים שום שינים, בגלל שהיד בין כך מוסתרת, אתה לא רואה אותה. והשין בא לבטא כי שם השם נקרא עליך וירו ממך, אז אלה תפילין של בראש. אנחנו רוצים להבין מה מונח בזה. אם נזכה, אז נבהר עוד קטע אחד על הדרך, אבל קודם כל בוא נציב את השאלה. אברהם אבינו חוזר ממלחמת סדום. מלך סדום אומר לו, בבקשה, תן לי הנפש והרכוש כך לך. אומר לה אברהם אבינו, הרימותי ידי אל השם כלליון, קונה שמיים וארץ, אם ייקח מחוץ ואצרוך נעל, ולא תאמר אני השארתי את אברהם. אמר הקדוש ברוך הוא, כך מביאה הגמרא, מסכת סוטה, דף י"ז, אמר רבא, בזכר שאמר אברהם אבינו, אם מחוץ ואצרוך נעל, זכו בניו לשתי מצוות, חוץ של תכלת ורצועה של תפילין. מה הקשר? מה הקשר שבגלל שאמר מחוץ ואצרוך נעל, זוכים לשני הדברים הללו? אז יש רעיון נפלא שמופיע ברבי עקיבא עגר בביורו לשולחן ערוך, הוא מביא בשם ספר עמק המלך. הגמרא בשבת דף סמך א' אומרת הגמרא, כתפילין כך מנעלים, מה תפילין בשמאל
אף מנעלים בשמאל. מה פירוש הדבר? כמו שתפילים בשמאל, ככה גם מנעלים בשמאל. שואלת הגמרא, מה פירוש הדבר? הרי כולנו יודעים שמנעלים, מנעלים, אנחנו קושרים קודם כל של ימין. אז מה אתה אומר לי? כתפילין כך מנעלים, מה תפילין בשמאל? אף מנעלים בשמאל. אומרת הגמרא, מה הסדר? כשהוא נועל, הוא נועל קודם כל של ימין. לאחר מכן הוא נועל של שמאל וקושר. וחוזר לקשור של שמאל. כך אומרת הגמרא. של ימין. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הגאון רבי עקיבא איגר בשם הספר עמק המלך. למה, מה החיבור שיש בין תפילין לבין רצועות של נעל? אומר רבי עקיבא איגר, היות וכל מה שזכינו לרצועה של תפילין היה בגלל שאברהם אבינו אמר עם איכות ואז צרוך נעל, זה החיבור שבין שניהם. ולכן הוא אומר, בשעה שאתה קושר את התפילין בשמאל ואת הנעל בשמאל, אתה נזכר באברהם אבינו שאמר עם איכות ואז צרוך נעל. בא משך חוכמה ואומר דבר נהדר. מתי אנחנו היום מתעטפים בתלית ומניחים תפילין? בתפילת שחרית. אגם שיש כאלה שגם במנחה עושים את זה, אבל רובם של האנשים מניחים תפילין ומתעטפים בתלית בתפילת שחרית. יש כאלה שהשחרית שלהם זה סמוכה למנחה, אז הם נראים כאילו הם מניחים תפילין במנחה. אבל לא זה הכוונה. הרוב ההנחה, הכוונה לאלה שמניחים בתפילת שחרית. ולכן הוא אומר, למה? היות ואברהם אבינו תיקן את תפילת שחרית, אם הוא תיקן את תפילת שחרית, והוא אמר מחוט ואסרוך נעל, אז מתעטפים בתפילה שהוא תיקן, גם בתלית וגם בתפילין. כך אומר המשך חוכמה. אנחנו ננסה להבין מה הקשר בין שני הדברים הללו. כדי להיכנס לעומק הדברים, הייתי רוצה ברשותכם לקרוא קטע מפסוק בספר תהילים, שעליו אומר המדרש בשוחר טוב, יסוד עצום. כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. אומרים חז"ל, כל העסוק בתורה הקדוש ברוך הוא עושה לו חפציו, שנאמר כי אם בתורת השם חפצו. רבי לזר אומר, אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנו רוצים להיות יגעים בתורה יומם ולילה, אבל אין לנו פנאי, צריכים לעבוד. אם צריכים לעבוד, איך אנחנו יכולים להניח תפילין? יכולים ללמוד כל היום? אמר להם הקדוש ברוך הוא, קיימו מצוות תפילין ומעלה אני עליכם כאילו אתם יגעים יומם ולילה. קיימו מצוות תפילין. צריך לדעת שבעבר לא היו מניחים תפילין שעה אחת, בעבר היו מניחים תפילין כל היום כולו. אדם הולך לעבודה, איך הוא ילמוד? הוא לא יכול ללמוד תורה. אומר הקדוש ברוך הוא, תניח תפילין כאילו אתה לומד תורה. ראיתי פעם אחד המפרשים, אני לא זוכר איפה, שרוב העבודות של התנאים לא היו עבודות של שכל. הם לא הפעילו את הראש שלהם בעבודה. אחד מהם היה סנדלר, אחד מהם היה נפח, היה חנוך, תופר מנהלים היה, הם עבדו בחקלאות, אף אחד מהם לא עבד בהנהלת חשבונות. אף אחד לא עבד בהנהלת חשבונות. שאלה מאוד יפה. למה לא כתוב רבי מוישה מנהל חשבונות? אחד נפח, אחד סנדלר, אחד נגר, מה זה? אומר פשוט מאוד. כשאתה עובד בהנהלת חשבונות, אתה צריך להפעיל את הראש. הראש צריך להיות עסוק. הם לא חיפשו עבודה שהראש שלהם עסוק. למה? הם רצו שהראש שלהם יהיה עסוק בדברי תורה. אז אם הראש עסוק בדברי תורה, אתה צריך שהעבודה תהיה דבר שמצריכה רק ידיים והשכל פנוי להידבק בקדוש ברוך הוא. אז אם אתה סנדלר, זה עבודה טובה, אתה גם לא מדבר כי הפה מלא מסמרים. אתה גם לא מדבר. וממילא, אתה עסוק כל הזמן בדבר אחד, רק בתורה. לכן לא תמצא תנאים שעובדים בהייטק. אין. לא תנאים ולא אמרים. כל העבודה שלהם הייתה עבודה שהמוח פנוי עם תפילין להידבק בקדוש ברוך הוא. פלא מופלא. איפה קרה? כן. ומה? עם המסמרים? בשביל מה אתה סוחב את זה? בשביל לדפוק סלוטייפ. אז מישהו למטה התחיל להזיז את
אני נבחרתי. אחד? אחד ירד? נו, ומה קרה מיד? הלכתי לרופא, איך נדעת? אם השפיץ הלכתי, זה סכנת מבטות. נו. אבל אם השפיץ למעלה, זה לא נורא. כן. אנחנו לעשות רנגל. ומה מצאו? שראו שזה בסדר. למעלה. אז הרפאת למעלה. כל הכבוד. אני אשפח לי יורד, לא נצפח. היית צריך לעלות על הסולם הפוך. ברוך התורה דינו אלוהינו מלך אוילום, שהכוי נהיו בדבוכוי. ברוך השם, הניסיך שבכל יום עמנו. יש לך מזל שלא לקחת האום. טוב, רבותיי. אומר לנו, אומר המדרש. אמרו עם ישראל, אתה ציווית להגות בתורה יומם ולילה. מה יהיה? אין יומם ולילה, צריכים ללכת לעבוד. אמר להם הקדוש ברוך הוא, קיימו מצוות תפילין ומעלה אני עליכם כאילו אתם יגיעים יומם ולילה. אומר רבי יוחנן, מקרומולהו. זה פסוק מפורש בתורה. איפה? והיה לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת השם בפיך. זאת אומרת שאדם שמניח תפילין כמוהו כאדם שיושב ועוסק בתורה. אומר המדרש, רבי יהושע אומר, מה שאמר רבי אליעזר, שאם אחד מניח תפילין כמוהו כעוסק בתורה, זה רק ביום, אבל לא בלילה. למה? כיוון שבלילה הוא לא זמן תפילין, שנאמר בפסוק, ושמרת את החוקה הזאת למועדה, מימים ימימה, אז זה רק ביום, לא בלילה. אז בלילה שזה לא זמן תפילין, אתה חייב לשבת וללמוד. רק ביום שאתה עובד, אתה יכול להשתמש בתפילין. רבותיי, התפילין של היום, זה לא התפילין של פעם. אנחנו היום בקושי שעה וחצי ביום, יש לנו תפילין על הראש. שעה, שעה וחצי, כמה זמן שלוקח תפילת שחרית לפניה ואחריה. זה מה שלוקח. בעבר, היו אנשים כל היום הולכים עם תפילין, וכמו שכתוב בגמרא, בכמה וכמה מקומות שאמרו תנאים, אם אני הולך בלי תפילין, זה חילול השם. למה? כי אנשים היו הולכים פעם בתפילין כל היום כולו. היינו רוצים להבין מה הכוח שיש בתפילין שהוא שקול כנגד התורה הקדושה. שאלה נוספת, אין בכל התורה שהתורה הקדושה תכתוב על אדם שלא מקיים מצווה שהוא נקרא פושע. פושע. מי נקרא פושע? אומרת הגמרא, מסכת ראש השנה דף י"ז. מי שלא הניח תפילין מימיו נקרא קרקפתא דלא מנח תפילין. והוא פושע ישראל בגופו. רבותיי, אדם שלא לקח ארבע מינים בחיים שלו. לא נאמר עליו שהידיים שלו לא לקחו ארבע מינים והוא פושע ישראל בידיו. מה יש לתפילין? התפילין, מי שלא מניח אותם, נרקע קרקפתא דלא מנח תפילין. התפילין של ראש, ומה עם היד? אז כמובן, כי שם השם נקרא עליך, זה תפילין של ראש. מה זה פושע ישראל בגופו? מה קרה? אדם שלא אכל מצה כל החיים שלו, הוא נקרא פושע ישראל בבטנו? אדם שלא תקע בשופר, נקרא פושע ישראל בפיו? מה קרה? מה יש המצווה הזאת? תפילין, קרקפתא דלא מנח תפילין, ונקרא לא פחות פושע ישראל בגופן. אז חבדניקים, הם בסדר גמור. תמיד היו. כן. נכון מאוד, מזכים את עם ישראל, ללמד אותך מה חשיבות המצווה. אומר הבן יהוידע, שם במסכת ראש השנה, אומר הבן יהוידע, שהיות והתפילין זה חותם של עבדות, התפילין זה חותם של עבדות, אחד שלא מניח תפילין, פירוש דבר שהוא אומר, אני לא מקבל עצמי עבדות, לכן זה נקרא פושע ישראל בגופן, אלה הדברים שאומר הבן יהוידע. אנחנו רוצים ללכת לעוד כמה שאלות. רבותיי, התפילין הוא המקור ללימוד ההלכה של נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. אומרת הגמרא קידושין דף למדהי, אומרת הגמרא הוגשה כל התורה בתפילין, שנאמר, והיה לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת השם בפיך, לומדים מהתפילין לכל התורה כולה.
מה תפילין מצוות עשה שהזמן גרמה? שהרי לא מניחים תפילין בלילה ולא מניחים תפילין בשבת, ונשים פטורות, אף כל מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות. יוצא שהמקור ללימוד של כל התורה כולה לגבי מצוות עשה שהזמן גרמה זה מצוות התפילין. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול, ישנם עוד כמה וכמה מקורות שלומדים בתפילין. בואו ניקח דוגמה נוספת. חז"ל אומרים לנו שכל תשמישי הקדושה חייבים לבוא מגבי דבר טהור. מאיפה לומדים את זה? גמרא שבת. אומרת הגמרא במסכת שבת, שאל ביתוסי אחד את רבי יהושע הגרסי, מניין שאין כותבים תפילין על גבי אור בהמה טמאה? מאיפה אתה יודע שלא כותבים תפילין על גבי אור של סוס? אמר לו, כתוב, למען תהיה תורת השם בפיך, מדבר המותר בפיך. אומר לו, גם נבלות וטרפות? אמר לו, כן, לא צריך להיות שחוט, אף על פי שכתוב מן המותר בפיך, אבל נבלות וטרפות מותר, אם הבהמה היא בהמה טהורה. דיינו, בהמה שמתה משפעת החזירים, מותר לקחת אותה ולכתוב עליה תפילין, אין בעיה, היא לא צריכה להיות שחוטה. הוא מסביר לו שם את ההבדל במישהו שנהרג על ידי המלך, או אחד שנהרג על ידי שר הטבחים. גמרא מאוד מעניינת. גם צועה של כלב. כן, מה עם זה? כן, משרים את האור, כן. אומרים רבותינו, כותב המגן אברהם, ומכאן סמך לכל התורה כולה, שכל דבר שבקדושה, כל דבר שבקדושה צריך להיות מן המותר בפיך. איפה זה בא לידי ביטוי? השופר צריך להיות מן המותר בפיך. דהיינו, בהמה שמותרת, נעליים של חליצה, ושרגע שהאישה חולצת, הנעל שאיתה עושים את החליצה זה לא נעל פשוטה, זה נעל מיוחדת. מי שראה פעם את הנעל הזאת, זה נעל עם הרבה חוטים, גבוהה מאוד, מגיעה כמעט עד חצי הרגל. זה נעל שעושים אותה אך ורק מאור שבהמה טהורה. ממילא זאת הלכה שקורפת לכל התורה. אז כמובן שיש על זה שאלות של רבי עקיבא איגר, ויש שאלות של הנוי דביודה, אני לא נכנס לסוגיות הסביבם. כתוב בחז"ל שמי שציפה את התפילין שלו בזהב זה בעיה. למה זה בעיה? כותב שם רש"י בבר תנורא, כי כתוב בתורה למען תהיה תורת השם בפיך, וזהב זה לא מן המותר בפיך. אז כבר שואל על זה רבי עקיבא איגר, זהב לא אסור באכילה? זהב רק אנשים לא אוכלים אותו כיוון שזה יקר. אז יש שאלות, בואו ניכנס לסוגיות ההלכתיות. הרבינו בחיי כותב שזאת הסיבה שלא היה תולעת משי במשכן. למה לא היה תולעת משי במשכן? כי מה שיוצא מתולעת משי זה תולעת שהיא טמאה, אז ממילא לא משתמשים בזה. אז יוצא שהבניין אב לכך שדבר של קודש צריך לעשות מדבר טהור, צריך להיות, לומדים את זה מתפילין. רבותיי, בואו נלמד עוד הלכה. אם אישה צריכה לחלוק מזה, כן, נו. זה יותר לשאול רב, אני לא, זה שאלות קשות. זה שאלות קשות מדי. טוב, רבותיי, הגמרא במסכת שבת דף ממתת, אומרת הגמרא, תפילין צריכים גוף נקי. פירוש הדבר, אסור להפיח עם תפילין. כמו מי, אומרת הגמרא, כאלישע בעל הכנפיים. מה זה אלישע בעל הכנפיים? אומרת הגמרא, מה זה גוף נקי? אביי אומר שלא יפיח בהם, רבא אמר שלא יישן בהם. הישן בהם זה כדאי שכתוצאה מהשינה הוא יפיח כוח כדי שינה. אומרת הגמרא, מה הסיפור של אלישע בעל הכנפיים? אומרת הגמרא, פעם גזרה מלכות רומי הרשעה שלא יניחו תפילין. אלישע יצא לרחוב עם תפילין של ראש, ראה אותו כסדור אחד רץ אחריו, ושהוא רץ אחריו הוא תפס את התפילין מהראש ושם אותם ביד. תפס אותו הכסדור, שאל אותו, מה יש לך ביד? הוא אמר לו, כנפי יונה. תפתח את היד, היה לו כנפי יונה. לפי כך אומרת הגמרא, קראו לו אלישע בעל הכנפיים. שואל תוספות במקום, אני לא מבין מה שהולך כאן.
כתוב בגמרא שתפילין צריכים גוף נקי. כמו מי? כמו אליש הבעל הכנפיים. איפה בסיפור הזה כתוב לך שהוא היה אליש הבעל הכנפיים, היה עם גוף נקי? אומר תוספות שם במסכת שבת, אם אתה רואה שקרה לו כזה נס בתפילין, מה הפירוש של זה? הפירוש של זה שהוא היה כל כך זהיר בתפילין שמעולם לא הפיח בהם, לכן הוא זכה שהתפילין הגנו עליו. כך אומר תוספות. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. לאכול מצה, אם בן אדם מרגיש שיש לו כאבי בטן והוא רוצה לקיים את המצווה של אכילה סמצה ויש חשש שיפיח כוח כדי האכילה, הוא לא אוכל מצה? אוכל מצה. אחד צריך לקחת ארבע מינים בחג הסוכות ויש לו כאבי בטן ויש חשש שהוא יפיח תוך כדי נטילת ארבע מינים, נוטל ארבע מינים? ודאי שכן. אדם יושב בסוכה, מקיים מצוות ישיב הסוכה, אם הוא מרגיש שהוא יכול רחמן לסתן תוך כדי הישיבה להפיח, אז מה, לא נכנס לסוכה? נכנס. להתעטף בציצית, הוא מתעטף? מתעטף. לתקוע בשופר, הוא תוקע? כן? נו, אז מה קרה? מה קרה מצוות תפילין? אוי ואבוי! אם אתה תפיח בהם. אתה לא מוגן. אומר תוספות, אם היית מפיח פעם אחת, אותו צדיק שנקרא אליש הבעל הכנפיים לא היה מוגן. ההגנה שלו הייתה כאליש הבעל הכנפיים, הפעם לא הפיח בתפילין. רבותיי, מה קרה? מה יש במצווה הזאת שהשתנתה מכל תרי"ג מצוות? לתקוע בשופר אפשר, לשבת בסוכה אפשר, לקחת להתעטף בטלית אפשר, לאכול מצה אפשר, הכל אפשר. אז מה יש כאן? מה יש במצווה הזאת? רבותיי, שאלה נוספת. כל ילד שיודע לקיים מצווה, נותנים לו לקיים? ילד שיודע להתעטף בציצית, נותנים לו ציצית? ילד שיודע לקחת ארבע מינים, אבא שלו קונה לו ארבע מינים. הוא לא צריך לקנות לאתרוג ב$300. יכול ללכת ערב החג בשעה 17:00 אחרי צהריים ולקנות לו מין כשר לברכה ב$40 כולל הכל, עם הכל שלב ועם השקית. לוקח נוטה, כל הילדים ברוך השם הולכים עם הארבע מינים, מסובבים ביחד עם האבא, נותנים להם גם לולב פי ארבע מהגודל שלהם, וזה מתאים מאוד עד שמתמרנים בסייעתא דשמיא. נו, ברוך השם. מהמצווה היחידה שאין מצוות חינוך, אומרים לילד בר מצווה, אתה לא מניח בגיל 10 ולא ב-11 ולא ב-12 ולא ב-12 ורבע ולא ב-12 וחצי וגם לא רבע ל-13. סמוך ביותר למגיל 13 אתה נותן לו להניח תפילין. מה קרה? איפה חינוך? צריך לחנך את הילדים, לא? חנך כן, לא בתפילין, בתפילין לא. תפילין 13, שבוע קודם אתה יכול לאמן אותו, שבועיים קודם, תלוי כמה הילד שלך, צריך תרגולים. אבל אין דבר כזה שאתה נותן לו תפילין חצי שנה מראש. למה? הוא בחור נורמטיבי, הוא כבר נבחן במשניות שביעית, הוא יודע חצי משניות בעל פה, הכל בסדר גמור, תפילין לא. מה קרה? מה יש למצוות התפילין שנתגרה מכל המצוות כולם? טוב, כדי להסביר את הדברים, אני רוצה בעזר השם לעמוד על יסוד נפלא שמקורו מאספסמס, פרשת השבוע, שנת תרנ"ו. את עיקר הדברים לקחתי מספר שנקרא המה ינחמוני, אבל הדברים אמורים בתוך אספסמס בפרשת השבוע. בואו נסביר את הדברים בעל פה. לפני הנחת תפילין, כותב מרן הבית יוסף בהלכות תפילין, נוהגים לומר יהי רצון. מה אנחנו אומרים ביהי רצון? אנחנו מניחים תפילין על הזרוע לשעבד בזה את הלב, כנגד הלב, לשעבד בזה תאוות ומחשבות ליבנו לעבודתו יתברך שמו, ועל הראש כנגד המוח, שהנשמה שבמוחי עם כל חושי וכוחותי יהיה משועבדים לעבודתו יתברך שמו. התפילין הוא כנגד הלב והשל ראש הוא כנגד המוח. הוא נועד לשעבד את מחשבות ליבנו ואת הנשמה שבמוח. אומר הגאון מווילנה וקדם לו הארי הקדוש,
לכן תפילין של ראש יש בהם ארבע פרשיות בארבע בתים, כי בשל ראש יש לאדם ארבע מתוך חמשת החושים. יש לו חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש הריח וחוש הדיבור והטעם. זה יש לו בשל ראש. לכן בתפילין של ראש ארבע בתים בארבע, ארבע פרשיות בארבע בתים נפרדים. בשל יד יש לך רק חוש אחד. איזה חוש? מישוש. אתה לוקח את ארבעת הפרשיות במקום אחד. בבית אחד לא צריך להיות ארבע בתים. אם ככה נוכל בסייעתא דשמיא להבין. אומר הקדוש ברוך הוא, הנחת התפילין על הראש לשעבד את ארבעת החושים לעבודתו יתברך שמו, שהחושים לא ילכו לתאוות העולם הזה, שלא תראה מה שאתה רוצה ושלא תשמע מה שאתה רוצה ושלא תדבר מה שאתה רוצה ושלא תאכל מה שאתה רוצה ושלא תריח מה שאתה רוצה, וביד אל תעשה פעולות ביד מה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. התפילין, אומר החתם סופר, משל למלך שבאו בני הממלכה ואמרו, אנחנו רוצים שתהיה מלך שלנו. אמר להם, אין בעיה, בבקשה תקשרו את המתנגדים למלכות שלי. מה זה המתנגדים למלכות? אומר החתם סופר, לקשור את התפילין על היד, אתה קושר את המתנגדים למלכות. מי הם המתנגדים? חמשת החושים. לכן אתה קושר אותם כדי להפוך את המלכות של הקדוש ברוך הוא. אתה לובש כתר של המלך, אתה לובש על הראש את הכתר של המלך, זה התפילין של ראש. אומר הספסמס, חמש פרשיות יש כאן, חמש בתים, ארבע של ראש ואחד של יד, כי של ראש מחולק לארבע והשל יד אחד, ביחד זה חמש, כנגד חמישה חומשי תורה. המלך, כתוב בתורה, תמיד יש עליו ספר תורה, היא תמיד הספר תורה צריך להיות עמו. אנחנו כביכול בני מלכים, אומר הספסמס, בני מלכים צריכים ללכת עם כתר, צריכים ללכת עם חמישה חומשי תורה. חמישה חומשי תורה, אומר הספסמס, נמצאים בשל ראש ובשל יד. עם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה לומר הגדרה נפלאה שראיתי בספר המה ינחמוני. שימו לב להגדרה הנפלאה מאוד. יש מושג הלכתי שנקרא בשם גברה וחפצה. מה זה גברה וחפצה? אני אסביר את זה בשפה שכל אחד יבין. אדם המקיים מצווה הוא נקרא בשם גברה, החפץ של המצווה קוראים לו בשם חפצה של מצווה. פירוש הדבר, אם נסכם את זה במילים פשוטות, אדם שלוקח את ארבעת המינים ומנענע אותם, פירוש הדבר שהגברה מנענע את החפצה. אדם שלוקח שופר ותוקע בשופר, הגברה לוקח את החפצה ותוקע בחפצה. זאת אומרת שגוף המצווה נקרא חפצה ומקיים המצווה נקרא גברה. כן. הכוונה שיהיה רצון שלא יהיה אף פעם רגע אדמה באמת. זה הכוונה, יש לי כוונה לגבות. ומי שמנענע באמריקה, מה זה? באמריקה גם כל אחד. לא חושב להתכבש, שהברחור לא יהיה רגע אדמה. למה? מאיפה לקחת את זה? לקחתי את זה. מאיפה? לא קשה, אני... לא? בסדר גמור. בכל ראש חודש אתה אומר, המביט הארץ לתירד, לא? אה? רעידת אדמה זה רק למטה, למה עושים גם למעלה? אה? בכל אופן, בוא ננסה להבין את הדברים. האדם המקיים המצווה הוא הגברה, והמצווה עצמה היא החפצה. ישנה מצווה אחת ויחידה, שימו לב, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתה הופך להיות חפצה של מצווה. בכל מצווה אתה הגברה שלוקח את החפצה ומנענע את החפצה.
במצוות תפילין, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מניח תפילין, אתה קושר את התפילין, אתה מתעטב בתפילין של ראש, ואתה הופך להיות חפצה של מצווה. איפה מצאנו את זה? בברית מילה אתה הופך בגוף שלך להיות חפצה של מצווה, ובתפילין אתה הופך להיות מגברה לחפצה של מצווה. מאיפה לקחנו את זה? אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, מי שלא מניח תפילין, איך קוראים לו? קרקבתא דלא מנח תפילין, והוא נקרא פושע ישראל בגופו. למה בגופו? מה קרה? מה זה שונה ממצה? מה זה שונה מסוכה? מה זה שונה מלולב? אדם לא לקח לולב הפעם בחיים שלו, הוא לא אומר ידיים שלא נענו לולב ונקרא גוף שלא הניח לולב, לא נטע לולב, לא? היחיד שנקרא קרקבתא דלא מנח תפילין ונקרא פושע ישראל בגופו, פושע ישראל בגופו זה תפילין. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה מצווה אחת, והמצווה הזאת היא תפילין, שהחפצה של המצווה התפילין, אתה הופך להיות חפצה של מצווה. אם אתה הופך להיות חפצה של מצווה, אומרת הגמרא, תיזהר, אתה צריך גוף נקי. מה זה שונה ממצה? מה זה שונה משופר? מה זה שונה מסוכה? כי בסוכה ובלולב יש גברה שמקיים מצווה, ויש חפצה של מצווה שהוא מנענע איתה. הוא לוקח את רוג וארבעת המינים ומנענע. אז המצווה היא החפצה של מצווה פה, והגברה פה. אז יש מצב שהגברה עם כאבי בטן. גברה עם כאבי בטן זה חלק בלתי נפרד מהחיים של האדם. למה? כשיש מצווה של גברה וחפצה, זה שני חלקים. הגברה מקיים את המצווה בחפצה של המצווה, אבל בתפילין אתה הופך להיות החפצה של המצווה. לא יכול להיות מצווה שיש לה כאבי בטן, זה לא עובד ביחד, זה לא מצווה. אם אתה מפיח בתפילין, אתה לא יכול להיות חפצה של מצווה. אתה יכול להיות גברה שמניח תפילין, אבל לא זה מה שביקשו ממך כאן. מה ביקשו ממך בהנחת תפילין? בהנחת תפילין ביקשו שתהיה חפצה של מצווה, זה הדרישה. ולמה ברית מילה זה לא אותו דבר? גם ברית מילה, אבל ברית מילה זה שונה. ברית מילה אתה לא עושה איזה פעולה יומיומית. ברית מילה עשית פעולה פעם אחת והיא מוכתרת לנצח. כאן זה פעולה יומיומית שאתה הקדוש ברוך אומר, אני רוצה שתתקשר איתי ותקבול את עצמך ותהפוך לחפצה של מצווה. התעטפות בציצית, מה? כן, זה לא, אבל זה חפצה, זה לא שאתה נקשר אליו. זה לא נקרא קרקבתא דלא מנח ציצית, זה לא נקרא גוף שלא התעטף בציצית. חוץ מזה שציצית עצמה, אתה לא מחויב במצווה, אלא אם כן יש לך בגד של ארבע כנפות. זה לא קשור לזה. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, למדנו את העניין באופן נפלא. אם ככה, אם אתם רוצים ללכת עוד שלב, תסתכלו בקליוקור, מה שהקליוקור מסביר, למה מניחים אם ככה תפילין של יד מניחים על היד הקהה, ולמה אסור שיבצר מצב כזה שתציר את התפילין של יד לפני של ראש. מי שירצה יעיין בקליוקור, אין לנו את הזמן, אנחנו רוצים רק להגיע לנקודה אחת. איפה? אומר השם במקום, ממש בקטע האחרון בפרשת השבוע, אומר הספר אברה דדשה, בשעה שאברהם אבינו בא אליו מלך סדום, אומר אני רוצה לתת לך את הרכוש, אומר לו בשום פנים באופן לא, לא מוכן לקחת את הרכוש, אם מחוץ להצרוך נעל, מה הוא פחד? אומר הספר אברה דדשה, פחד אברהם אבינו שמא טומאת סדום תיכנס בו. מי היו אנשי סדום? ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. הוא אומר אני פוחד שטומאה וזוהמת סדום ייכנסו בי. אמר לא רוצה ממך כלום. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה פוחד שהטומאה תדבק בך? אתן לך שתי מצוות שיגנו על עם ישראל מפני טומאה. מה הם שתי המצוות? חוט של תכלת בציצית ורצועה בתפילין. זה הכוח שמונע את עם ישראל מלהתחבר אל היצר הרע וחילותיו. לכן ניתנו לנו בזכות אברהם אבינו, שכל כך פחד להתחבר עם אותם כוחות, לכן אברהם אבינו אמר, אם יקח מחוץ ואצרוך נעל, ולא תאמר אני השארתי את אברהם.
אומר הספר עברא דדשא בשם האדמור מקוצק, על פי זה תבין טוב מאוד למה אנחנו מתעטפים בציצית ומניחים תפילין בתפילת שחרית היום. למה? תפילת שחרית, אמר האדמור מקוצק, רומז לימי שחרותו של האדם, לימי בחרותו של האדם. ימי הבחרות של האדם, שם אתה צריך שמירה יתרה. לכן בתווקא בתפילת שחרית שמסמלת את תחילת הבחרות של האדם, צריך להתעטף בטלית ובציצית. אלה הדברים הנפלאים. רבותיי, אם ככה הגענו לסיום הדברים, ותראו עד כמה הדברים נפלאים. שאלנו שאלה, התפילין מוקפות בספרה שבע. שבע רכריכות על היד, בתפילין של ראש, שין של שלוש רגליים, ושין שנייה ארבע רגליים, שבע. שאלנו מה זה שינים? אמרנו שלושת אבות, ארבעת האימהות, גד, הבאנו כל מיני אופציות. אני רוצה לומר דבר נפלא ביותר, שרק יהודי גדול, כמו רבי יעקב אבו חצירה, זכר צדיק לברכה, בספרו פיתוחי חותם, על פסוק שאף אחד לא היה מעלה בדעתו, גם בחושך לו, שיש בפסוק הזה רמזים על ענייני תפילין. רק הוא, שכל תורתו על פי תורת הקבלה ותורת הנסתר, יכול לגלות את צפונות התורה. אני את הספר עצמו לא ראיתי, אבל ראיתי העתקים ממנו בספר שנקרא הלקח והליבור. אני אומר, כפי מה שהוא כותב שם, הספר לא היה תחת ידי. ישנו פסוק בפרשת בראשית, כי שבעתיים יוקם קין, ולמך 77. זה תפילין. הבנתם? זהו. אפשר להגיד רבי חנניה. רבותיי, תראו, אם מישהו היה אומר לכם, רבותיי, בפסוק שבעתיים יוקם קין ולמך 77, איפה יש פה תפילין? מה אתה רוצה ממני? תראו איזה גאונות, תראו איזה גאונות, פחד פחדים. רבותיי, הגמרא בסוכה דף נ"ב אומרת שבע שמות יש לו ליצר הרע. כך אומרת הגמרא. איך הוא נקרא? הקדוש ברוך הוא קרוא רע, שנאמר כי יצב לב האדם רע מנעוריו. משה רבינו קראו הראל, שנאמר ומלתם את עורלת לבבכם. דוד קראו תמה, שנאמר לב טהור רע לי אלוקים. שלמה קראו שונא, שנאמר אם רעב שונחה אכילהו לחם, ואם צמא השקהו מים, כי גחלים אתה חוטא על ראשו. ישעיה קראו מכשול, שנאמר סולו סולו פנו דרך, הרימו מכשול מדרך עמי. יחזקאל קראו אבן, שנאמר ואסירותי את לב האבן מבשרכם. יואל קראו צפוני, שנאמר ואת הצפוני הרקמה לכם. רבותיי, מה פירוש הדבר שליצר יש שבע שמות? מה זה שבע שמות? זה לא אחד קוראים לו היום, יש שמות, יש בני אדם קוראים להם מוישה ברקוביץ', אמסלג, רוזמלום ברקוביץ' וכהן, בשוט. זה לא משרד לעורך דין, שיש לך שבע שמות. בעורך דין אתה שם משהו יותר שמות, זה נראה משהו מפוצץ. אחד שיש לו כמה שמות, סימן שהוא התחתן שבע פעמים. זה יש היום הרבה. מה זה יצר הרע שבע שמות? מה זה שבע שמות? שבע שמות זה שבע כוחות שיש ליצר הרע. שבע כוחות. מה זה השבע כוחות? אז בשביל זה צריך לעבוד. הכוחות האלה ניתנו ליצר הרע להתגבר על האדם, זה העבודה שלו. הוא בא בתור אבן ובתור צפוני, והוא עושה לך מכשולים, והוא רע, והוא תמה, הכל בכל הסוגים. יש מצוות שמתמות אותך, יש מצוות ששמים לך רגל, יש מצוות שזה אבן, כל אחד מהם זה סוגים של עבירות, כל אחד. כדי להתגבר עליהם צריכים דבר אחד. מהו הדבר? אומר הקדוש ברוך הוא בגמרא במסכת קידושין, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. רבותיי, הקדוש ברוך הוא התברך שמו שברא את היצר, אומר רבותיי, אין פתרון אחר ליצר הרע, נדה, אין. תורה ותורה ותורה, היא שוחקת את האדם, זהו, אין משהו אחר. גם בפזמון דוד אנחנו מדברים. כן, הכל אותו דבר, רק תורה, אין דבר אחר. רק התורה קוטשת. שואל הספר פיתוחי חותם, אבל בתורה יש לנו חמישה חומשי תורה וליצר הרע יש שבע שמות, אז איך זה מתגבר? אומר הספר פיתוחי חותם, גמרא במסכת שבת פרק קול קיצה קופת זין, חצבה עמודיה
שבעה. מכאן אומרת הגמרא שהתורה כמה חלקים יש לה? שבע. למה שבע? באים ביצוע אהרון, פרשה בפני עצמה. פירוש הדבר שכמה יש לנו? שבעה חלקים לתורה. בראשית שמות ויקרא במדבר עד ויהי בנסוע, ויהי בנסוע חומש בפני עצמו, מי ויהי בנסוע עצוב במדבר ודברים, שבע חומשים. למה מה אכפת לך שיהיה חמש? אומר הפיתוח איך אותם? כי רק אמר הקדוש ברוך הוא, אין לך דבר שיכול לנצח את התורה, את היצר הרע, אלא תורה. הוא יש לו שבע כוחות, מה אתה צריך? שבע כוחות כנגדו. איפה זה נמצא? זה נמצא, אומר הספר פיתוחי חותם, בתורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא קרא ליצר הרע רע, כן, זה כתוב בתורה, כי לקח טוב, זה כנגד הרע. משה קראו ערל, כתוב בתורה, והסירותי, כתוב ומלתם את אורלת לבבכם, שהתורה מסירה אורלת הלב. דוד קראו תמה, הפך התורה, שנאמר יראת השם טהורה, ואמר הגאון מבין לה, יראת אותו דבר כמו תורה, אותה גימטריה. שלמה קרא שונא, אומרת המשנה באבות בפרק ו', אומרת המשנה, כל העוסק בתורה לשמה נקרא אהוב, הפך שונא. ישעיה קרא מכשול, וכנגד זה אמר דוד המלך, פקודי השם ישרים, אין מכשולות. יחזקאל קרא אויבן, מה הדרך לנצח אותו? ניתנה התורה בשתי לוחות אבנים, והתורה נקראת מים. אומרים לנו חז"ל, אם אבן הוא נימוח, זה מה שכתוב, אבנים שחקו מים. יואל קרא צפוני, זה מה שנאמר על התורה, בלבי צפנתי אמרתך. יוצא שהתורה יש לה שבע כוחות כנגד שבע כוחות של היצר, לכן הוא מחולק לשבע. אם ככה בסייעתא דשמיא, בוא נחבר לנו לפרשה. באו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא ואמרו לו, ריבונו של עולם, ציווית אותנו והגית בהם יומם בלילה. אנחנו לא יכולים, רוצים אבל לא יכולים, צריכים לעבוד. מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? תניחו תפילין. אם תניחו תפילין כמו שאתם לומדים. למה? כי כתוב בפסוק. מה ההמשך של הפסוק? אומרת התורה, כשרתם לאות על ידיך וזיכרון בניניך, למען תהיה תורת השם בפיך. פירוש הדבר, אם אתם תלמדו תורה, אם תניחו תפילין, כמוהו כלימוד התורה. אם ככה בסייעתא דשמיא הגענו אל הסיום. אדם הולך עם תפילין ברחוב, התפילין צריכים לעזור לו לנצח את היצר הרע. אז כמה שמות יש לו ליצר הרע? שבע. כמה קווים בשין של התפילין ישנם? שבע. שלוש בצד אחד, שלוש בצד שני. זה תפילין של ראש, ויחד שלוש וארבע. כמה זה? שבע. בשל יד, אין לך על הבית שום שין. אז מה אתה עושה? על הזרוע אתה כורך. שבע קריחות, אז יש לך גם שבע שמגינות עליך בשל יד, על היצר של היד. כמה יש לנו שין? למה דווקא בשין עשו שין אחת של שלושה ראשים והשין השנייה של ארבע ראשים? כדי שיהיה שבע. אז למה אתה לא עושה עין? תעשה עין עם שלוש ראשים ועין עם ארבע ראשים. אומר הספר פיתוחי חותם, כמה זה שין בגימטריה? 300. כמה יצר בגימטריה? מאיפה אתה יודע? כמה יצר בגימטריה? 300. נו, 300. אתה עשית את זה מהחרוד. תחשבן. יצר י' זה 10, צדיק 90, ריש 200 ביחד. 300. אם אתה רוצה להילחם כנגד היצר הרע, שמו לך בתפילין שתי שינים. למה? כי שין בגימטריה 300, ויצר בגימטריה 300. רבותיי, כמה שינים יש? שלוש. אחד בראש בצד ימין, אחד בראש ואחד על היד, שלוש. למה צריכים שלוש? כמה יצרים אתם מכירים? שבע. אנחנו צריכים שבע שינים. נו, אז מאיפה יש לך אותם? רבותיי, אומר הגאון מווילנה במשלי, היצר הרע זה שבע כוחות, אבל זה שבע כוחות שמחולק לשלושה חלקים. זה שבע כפול שלוש. שבע כפול שלוש, כמה זה? 21. מדילי, לא כתוב. כמה שמות יש בתפילין של ראש? 21. שמות מה? שמות הוויה ואלוקות. כמה יש בתפילין של ראש?
21 אזכרות. מה? אזכרות. ובשל יד? מסתום אותו דבר, לא, זה אותם פרשיות. יופי. איפה הקדוש ברוך הוא אמר את זה? שמשה רבינו שאל אותו, מה שמך? מה הוא אמר לו? הכה אשר הכה. כמה יש בגימטריה של הכה? 21. למה צריך לחזור פעמיים? אחד לשל יד ואחד לשל ראש. 21 ו-21, זה השם הזה. אומר הגאון מווילנה, בביאורו למשלי, ישנם שלושה סוגים של יצר הרע. וכל אחד מהם מחולק לשבע. יצר הרע התאווני, יצר הרע הכעסני, ויצר הרע הליצני. שלושה סוגים של יצר הרע. אני מתאר לעצמי שרוב הציבור לא מכיר את היצרים האלה. אבל בכל אופן, כך הוא אומר, יש יצר הרע התאווני, הכעסני והליצני. וכולם שולטים ברשע. התאווני בימי הנאורים, הכעסני בימי העמידה, והליצני כשהוא כבר מתגבר. הוא כבר נהיה מבוגר, מגיע היצר הרע הזה. אומר הגאון מווילנה, והם כנגד שלושת הקליפות שנמצאים במה? בחמור, זה התאווני, הוא כולו חמור, לא חומרי. בשור, הוא הכעסני. אומרת הגמרא, אוי לוי שמי שפוגש את השור בשעה שעולה, מתי? גמרא, איפה הגמרא? בפסוחים, לא? אומרת הגמרא, אוי למי שפוגש את החמור, את השור בשעה שהוא עולה בימי ניסן, נכון? הוא משתגע, כי השור זה סמל כעס, זה הכעסני. החמור התאווני, השור הכעסני והכלב הליצני, שלושתם ביחד מכוונים כנגד המכה האחת לפני האחרונה. מה המכה האחת לפני האחרונה? חושך. חמור, שור וכלב. ברגע ששולטים על האדם שלושת הכוחות האלה, הוא נמצא בחושך. הוא כולו בחושך, הוא כולו נמצא תחת השליטה של הסיטרא אחרא. כדי לצאת מזה, צריכים להניח תפילין שהצבע שלהם הוא שחור. כדי לצאת מהמכה של שלושת הדברים האלה, הכעסני, התאווני והליצני, צריכים אצלהם שין אחד בשל ראש, הכעסני, השין השני, התאווני, והשלישי, הליצני. עם אלה הדברים, אומר הספר דרשות בית ישי, כל זה כתוב בפסוק אחד שאמר דוד המלך. אומר דוד המלך בתהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, זה היצר הרע התאווני, ובדרך התאים לא עמד, זה בימי העמידה היצר הכעסני, ובמושב ליצים לא ישב, זה היצר הרע הליצני. אלה השלושתם. יש רק דרך אחת להתמודד איתם, אומר דוד המלך. מה הדרך? כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. שלושת היצרים האלה, אחד, תורה, תורה ותורה. באו ישראל, אמרו ריבונו של עולם, אין לנו, צריכים ללכת לעבוד, לא יכולים. אומר הקדוש ברוך הוא, קחו תפילין על הראש, קחו תפילין על הראש, יהיה לך לאות על ידך, אומרת התורה, ולטוטפות בין עיניך, למען תהיה תורת השם בפיך. התורה תהיה בפה, איך יהיה בפה? התשובה היא, שין אחד יצר כנגד היצר הכעסני, שין אחד יצר התאווני, ושין של יד כנגד הליצני. ממילא נסיים בדברי הכלי יקר. אומר הכלי יקר, מה? לא, לא, את כל הדרשה הזאת הוא אומר, הפסוק, סליחה. אומר רבי יעקב אבו חצירה, שר כוח, אם הייתי שוכח את זה היה בא אליי בלילה. רבותיי, רבותיי, אומר רבי יעקב אבו חצירה, ולמך 77. מה זה 77? אומרת הגמרא במסכת ברכות בדבר, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, כך אומרת הגמרא. איפה מצאנו מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר, נשבע השם בימינו ובזרוע וזו, בימינו זו תורה, שנאמר, מימינו יש דת למו, ובשמאלו ובזרוע וזו זו תפילין,
שנאמר השם עוז לעמו ייתן. כמה זה עוז בגימטריה? 77. ולמך 77 פירוש הדבר תפילין זה עוז. מי עוד נקרא עוז? התורה. בשעה שמלכי מזרח ומערב באו לבלעם, שאלו אותו מה הולך בעולם, איזה שקט, צבחים קוף תזיים, מה זה השקט הזה? שמה הקדוש ברוך הוא הולך להביא מבול? אמר להם לא, הקדוש ברוך הוא נותן תורה לעמו ישראל, שנאמר השם עוז לעמו ייתן. פתחו כולם ואמרו השם יברך את עמו בשלום. יוצא שעוז זה תפילין ועוז זה תורה. אז בתורה יש לך עוז מושלם. איפה עוז מושלם? יש 70 פנים לתורה ויש 7 חומשים ביחד, זה עוז. אז למך 77, אבל בתפילין אין לך עוז מושלם. למה? יש לך 7 ו7. איפה יש לך 7 ו7? יש לך 7 בשינים, 2 שביעיות, 3 ו4, ויש לך עוד 7 1, יש לך על היד 7 כריכות. אם ככה יוצא שהעוז בתפילין זה במספר קטן. לכן אומרים לנו חז"ל, אתה רוצה להינצל? יש דרך אחת, תורה. אם אין לך תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, לך עם תפילין, והקדוש ברוך הוא ייתן לך את ההגנה שאתה צריך. ממילא למדנו דבר אחד, למדנו מה זה כוח של מצוות תפילין. רבותיי, כל אחד צריך להתעורר. בדרך כלל מתעוררים בחודש אלול. כתוב שנוהגים כולם לבדוק את התפילין שלהם, כולם רצים לבדוק. עכשיו אמצע החורף. זה לא זמן, ברוך השם, אף אחד לא לחוץ. לפני יום ראש השנה, כולם בלחץ. סליחות, קמים 4 בבוקר. עכשיו קמים 7, כולם רגילים. בנץ זה גם כן אפשר לקום 6:15, הנץ היום ב-43. ברוך השם, אתה הולך, מוסר את התפילין לבדיקה, אין לחץ. אתה יכול למסור את התפילין לבדיקה. רבותיי, ישנם אנשים שיכולים לעבור 50 שנה של הנחת תפילין, 60 שנה, ויהיה קרקפתא דלא מנח תפילין, קרקפתא דלא מנח תפילין. הוא מניח תפילין, אבל התפילין לא קשרות. לפני כמה שנים, אני אכנה את האוטו פה, ברחוב קליש בפינה, אני רואה אחד מגיע עם אונדה סיביק חדשה, היה עוד ניילונים. זה אוטו יקר, אני לא יודע להגיד לכם, עולה 300,000 שקל, אוטו יקר. הוא יוצא החוצה, הוא פותח את החלון, איפה יש פה מניינים? הוא אומר, הגעת ליעד, אמרתי לו, זה המקום. קיצור, עוצר את הרכב, מכנה אותו, אני רואה, מוציא ארגז עם ממתקים, אוגוד ובייגלר וביסלי ודוס ויינצו, מה קרה? הוא יש לו היום יורצייט, יום שנה לפקודת אביב. נו, הוא לא היה נראה לי איזה עולה חדש מרוסיה. הוא נראה אחד שמתפלל, מכיר את התפילה, זה לא חדש. הראיה שהוא לא שאל איפה מדפדפים, הוא נכנס כאן במקום הזה, נעמד בסוף, כאן התחברו, הוא לא ניגש לעמוד, אבא שלו רק עשה אותו יתום, לא חזן. הוא לא ניגש לעמוד, הוא יגיד רק קדיש, אבל הוא כבר סידר פה ברמפה את כל הממתקים לכל תושבי המזרח התיכון, אלה שבאים לתפילה עם ניילונים ואלה שבאים בלי ניילונים, כל אחד שיוכל להכניס, שמלותיכם צרורות בשמלותיכם, כל אחד מקיים איפה שהוא מכניס את זה. נו, סידר לכולם פה בוטנים, ברוך השם, היה פה שולחן עורך, ברוך השם. נו, הוא מוציא את התפילין, מניח אותם. רבותיי, היה שם כל צורות שאתם יכולים להיות בבריאה, רק לא ריבוע. היה עגול ומשולש, הרצועות היה להם את כל הצבעים של טמבור, רק לא שחור, הכל היה. אני אומר לו, אדוני, שור, מה זה? הוא אומר לי, זה תפילין של אבא שלי, עליו השלום. תפילין של אבא שלי. ואני ראיתי שהוא מדבר, יוצאים לו השיניים. הוא מיד חיבר אותם חזרה. שאלתי אותו, גם השיניים של אבא שלך, זיכרונם לברכה? הוא אומר, חס וחלילה. אמרתי לו, למה השיניים שלך והתפילין של אבא שלך? תלך עם השיניים של אבא שלך ותקנה תפילין חדשות. מה זה תפילין אלה? אמרת לו, מישהו בדק אותם? זה אבא שלי הצדיק, מה? אתה יודע מאיפה אבא שלי בא? אמרת, לא יודע, אני יודע לאיפה הוא הלך. איפה הוא בא? לא מעניין. קח את התפילין, תיסע מפה מכון בית יוסף, רבי עקיבא, פינת רחוב אלישע, תעלה למעלה, תשים את התפילין. הוא אומר, ומה אני אניח מחר? אמרת לו, אדוני, 5 דקות עושים לך בדיקה, זה כמו צילום ריאות, על המקום, זה לא MRI. צילום ריאות, אתה בא היום, 5 דקות יש תשובה. ת
תעשה בדיקה, אני חותם לך כבר עכשיו, תוציא פנקת שקים, 6,000 שקל, מילים חדשות. למה אומר? כי אבא שלך הניח אותם. אני לוקח אחריות שזה פסול. נו, אני לא יודע להגיד לכם, הניח אותם או לא, אינני יודע. אם הוא לקח את זה או לא, הוא רשם את הכתובת, הכל בסדר. דיברתי לה בכבוד, לא, אמרתי, תשמע, אתה יהודי מבוגר, אתה כבר בן 70 וכמה, יכול להיות שאתה תבוא לעולם הבא, תגיד שכל יום הנחת תפילין, יש את זה את כל הצבעים שחור, אין שמה, התפילין שלך יכול להיות עיגול ומשושה ומרובע, זה תפילין דקות בכלל, לא גסות, בקיצור, אמרתי, הולך תבדוק, שלא יהיה מצב שקרקפת זה לא מנח תפילין. אדם יכול לחיות כאן בעולם הזה 75 שנה, 80 שנה, 90 שנה, הוא מגיע לשמיים, ריבונו של עולם, הנחתי תפילין 77, למח 77, ומהלמח הזה לא יצא לו שום דבר. פעם אחת הוא לא הניח תפילין. רבותיי, זה הזמן לנצל את זה. אני לא פרסום האיש של שום אחד מהבתים האחר. אתם יכולים ללכת לכל מי שיש לו הכשר, זה לא משנה לי מי ומה. אני רק מביא את המקום הזה כי לשם שלחתי אותו. תלכו, תבדקו תפילין. עכשיו זה חודש שבט, שנתבשר בשורות טובות, שלכולם יהיה רק טוב, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.